ברוך אתה יהוה אלוהינו מלך העולם על אשר קדשתנו במצוותיך וציוויתנו ללבוש ארבע כנפות בסיסית. בואו נשתחווה ונכרע נברכה לפני יהוה עופנו. ויסווינו יהוה לעשות את כל החוקרים האלה, לראות יהוה אלוהינו, לטוב לנו כל הימים, לחיותנו כהיום הזה, וסתקרות תהיה לנו, כי נשמור לעשות את כל המצווה הזאת, לפני יהוה אלוהינו כאשר ציוונו. מגיד את דברו ליעקב, חוקו ומשפטו לישראל. לעשות כן לכל גוי, ומשפטים בא לדעום, הללויה. כל הנשמות תהלליה, הללויה. ברוך יהוה לעולם. מי אנוכי עופר ואפר, רימו ותולעו, הבל וריק, שאזכה לעמוד בתפילו לפני המלך הגדול והנורא, רום ונישא שמו, מלך מלכי המלכים, יהוה קדוש ברוך הוא, עילת כל העילות וסיבת כל הסיבות, אלא בישעני על רחמו הרבים, וחסדו הגדולים, שהוא מרחם על בריותו ורוצה בתפילות ובתחנונים של עבדו, כמו שנאמר, קרוב יהוה לכל קוראו, לכל אשר יקראו באמת. רצון יראו יעשה, ואת שועתם ישמע ויושיעם. שומע תפילו, עודי חוקו בשר יבואו. אשרי יושבי ביתך, עוד יהללו חסלו. בואו נשתחווה ונכרע נברכה לפני יהוה עושנו. תיקון תפילותי קדורת לפניך, משאת כפיים מנחת חורב. שיטו יהוה שומרו לפי, ניסרו על דל שפוטוי. אדוני שפתי תפתח, ופי יגיד תהילותיך. תהילת יהוה ידבר פי, ויברך כל בשר שם קודשו, לעולם ועד. יהוה שמעו תפילותי, ושועתי אליך טובו. שלח אורך ועמיתך, המו יונחוני, יביאוני אל הר קודשך ואל משכנותיך. מה ידידו משכנותיך, יהוה צבאות. נכספו ורמקולתו נפשי, לחסרות יהוה ליבי ובשורי, ירננו אל אל חי. גם ציפור מוס או בית ודרוקן לו, אשר שותו אפרוחהו, את מזבחותיך יהוה צבאות. מלכי ואלוהי, אשרי יושבי ביתך, עוד יהללו חסלו. אשרי אדום עוז בך, מסילו בלבבם, עוברי בעמק בך, מעיין ישיתו. גם ברוחו יעלתם מורה, ילכו מחייל אל חייל, ירואה אלוהים בציון. יהוה אלוהים צבאות, שמעו תפילותי, האזינו אלוהי יעקב סלו. מריננו ראי אלוהים, והבית בני משיחך. כי טוב יום בחסרך מעולף, בוחר תסתופף בבית אלוהים מדור באו לרשע. כי שמש מוחין יהוה אלוהים, חן וכבוד ייתן יהוה. לא ימנע דוב להולכים בתומים, יהוה צבאות, אשרי אדום בוטח בך. ברוך יהוה לעולם.
קומו ברכו את יהוה אלוהיכם מן עולם עד עולם ויברכו שם כבודך ומרומם על כל ברכו ותהילו שאו ידיכם קודש וברכו את יהוה ברכו עמים אלוהינו וישמיעו כל תהילתו במקהילו ברכו אלוהים אדוני ממקור ישראל ביהוה יסתכו ויתהללו כל זרע ישראל יראה יהוה הללו כל זרע יעקב כבדו ורור ממנו כל זרע ישראל שומע תפילו עודך כל בשר יבואו כי שומע אל אביונים יהוה ותסירו לא בזו כי לא בזו ולא שכעס עינו עוני ולא הסתיר פנו ממנו ובשוערו לא שומע שמע יהוה קול יקרא וחונני וענני שמע יהוה וחונני יהוה עוזר לי יהוה קראתי חושו לי האזינו קולי בקוראי לך בקוראי ענני אלוהי צדקי בשר ירחבתו לי חונני ושמע תפילתי שמע ישראל יהוה אלוהינו יהוה אחד עודך אדוני אלוהי בכל לבבי ואכבדו שמך לעולם יהוה שמך לעולם יהוה זכרך לדור ודור יהוה בחוכמה יסוד אורס כונן שמיים בתבונו יהוה בהשמיים חסדך אמונתך עד שחוקרים יהוה בשמיים הכין כסאו ומלכותו בכל משלו יהוה אדוננו מאדיר שמך בכל הארץ אשר תנהדך על השמיים יהוה אין כמוך ואין אלוהים זולתך בכל אשר שמענו באוזנינו מאין כמוך יהוה גדול אתה וגדול שמך בגבורה מי לא ירח מלך הגויים כי לך יודו כי בכל חכמי הגויים ובכל מלכותו מאין כמוך וצדקתך אלוהים עמרם אשר עשית גדולות אלוהים מי כמוך מי כמוך באלים יהוה מי כמוך נהדר בקודש נורות תהילות עושי פלא אתה הואל עושי פלא הודעתו ועמים עוזך יהוה אלוהי הטוב ארוממך אודה שמך כי עשית פלא עשה מרחוק אמונו אומן תו של חושך והילוי לו בו תרמוס כל חייתו יוער מונה מספר לכוכבים לכולם שמות יקרא לכל יום אף לכל לילה עתו חינות מור ושמש עתו יסבתו כל גבולות אורס קיץ וחורפתו יסרתום כי גדולתו ועושי נפלאות עתו אלוהים לבדך עתו יהוה לבדך עתו עושית את השמיים שמהשמיים וכל צבאם הארץ וכל אשר עוליה הימים וכל אשר בהם ועתו מחיה את כולם ושבע השמיים לך משתחווים גם אנחנו נעבוד את יהוה כי הוא אלוהינו זה אלי ואנווהו אלוהי אבי ורוממנו אלייתו ועודקו אלוהי ארוממקו
הודו ליהוה כי טוב, כי לעולם חסדו. הודו לאלוהיו אלוהים, כי לעולם חסדו. הודו לאדוני הודונים, כי לעולם חסדו. לעושי נפלו גדולו לבדו, כי לעולם חסדו. לעושי השמיים בתבונו, כי לעולם חסדו. לרוקו האורס על המים, כי לעולם חסדו. לעושי הורים גדולים, כי לעולם חסדו. את השמש לממשל ביום, כי לעולם חסדו. את היורח וכוכבים לממשלו בלילה, כי לעולם חסדו. למכי מצרים בבחוריהם, כי לעולם חסדו. ויוצא ישראל מתוכם, כי לעולם חסדו. ביד חזקו וזרוע נטויו, כי לעולם חסדו. לרוזר ים סוף לגזורים, כי לעולם חסדו. והעביר ישראל בתוכו, כי לעולם חסדו. ונער פרעה וחילו בים סוף, כי לעולם חסדו. למוליך עמו במדבור, כי לעולם חסדו. למכי מלכים גדולים, כי לעולם חסדו. ויהרוג מלכים אדירים, כי לעולם חסדו. לסיחון מלכו אמורי, כי לעולם חסדו. ולעור מלך הבשון, כי לעולם חסדו. ונתן רסום לנחלו, כי לעולם חסדו. נחלו לישראל עבדו, כי לעולם חסדו. שבשפלנו זכור לנו, כי לעולם חסדו. ויפרקנו מסורנו, כי לעולם חסדו. נותן לחם לכל בשור, כי לעולם חסדו. הודו לאל השמיים, כי לעולם חסדו. יהי חסדך יהוה עלינו כאשר ייחלנו לך. ברוך יהוה לעולם. ויאמר אלוהים, יהי רקיע בתוך המים, ומבדיל בין מים למים. ויעש אלוהים את הרקיע, ויבדיל בין המים אשר מתחת לרקיע, ובין המים אשר מעל לרקיע, ויחן. ויקרא אלוהים לרקיע שמיים, ויקרב ויבוקר יום שני. הן אלה כפסות דרכו, ומה שמס דבר נשמע בו, ורעם גברותו ומתבונן, מי יספר שחוקרים בחוכמה, ונבלי שמיים מי ישכיב, מי ימלל גברות יהוה, ישמיע כל תהילתו, מי לא ידע בכל אלה, כי יד יהוה עושת הזאת. מור בו מעשיך יהוה, כולם בחוכמה עשית, מלאו הארץ ענייניך. מה גודל ומעשיך יהוה, מאוד עומק פה מחשבותיך. יודעתי ככל תאכל, ולא יבשר ממכם בזימה. כי אני יודעתי כגדול יהוה, ואדוננו מכל אלוהים. כל אשר חופש יהוה עושו בשמיים ובארץ, בימים ובכל תהומות. טוב להודות ליהוה, וזמר לשמך העליון. להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. מזמור לתודו, הוריעו ליהוה כל האורץ, ועבדו את יהוה בשמחו, באו לפניו ברננו. דעו כי יהוה הוא אלוהים, ורעשנו ולא אנחנו, עמו ושמעתו. באו שערו בתודו, חסר אותו בתילו, הודו לו ברכו שמו. כי טוב יהוה לעולם חסדו, ועד דור ודור אמונתו. ראש דברך אמת, ולעולם כל משפט צדקך. עתו סיוויתו פקודך לשמור מאוד. וידבר יהוה אל משה לאמור, שאו בני ישראל ואמרתו עליהם, את קורבני לחמי לאישי, ריח נכוחי תשמרו להקריב לי במועדו. ואמרתו להם, זהו איש אשר תקריב ליהוה, כבוסים בני שנה תמימים, שניים ליום עולה תמיד. את הכבש אחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה בין הקרביים. ועשירית האפוד צולת למנחו בלולו בשם כותית רביעית ההין. עולה תמיד עשויה בהר סיני לריח ניחוח של יהוה.
ונזכור רביעית הנה כבש הוי חוד בקודש הסך נסך שחור ליהווה ואת הכבש השני תעפה בין החרבויים כמנחת הבוקר וכנזכור תעפה אישי ריח ניחוח ליהווה ובהעלות אהרון את הנרות בין החרביים יכתירנה קדורת תמיד לפני יהווה לדורותיכם ולעמוד בבוקר להודות ולהלל ליהווה וכן לקרוב אהללו שם אלוהים בשיר וקדלנו בתודו הללויה הללי נפשי את יהווה הללה יהווה בחיי אזמרה לאלוהי בעודי אל תפתחו בנתיבים בבן אדם שאינו תשועה תעשה רוחו ישוב לאדמתו ביום ההוא עבדו עשתונותו אשרי שאל יעקב בעזרו ספרו על יהווה אלוהו עושה שמיים וארץ את היום ואת כל אשר בם השומר אמת לעולם עושה משפט לעשוקרים נותן לכם לרעבים יהווה מתיר אסורים יהווה פוקח עיורים יהווה זוקף כפופים יהווה אוהב צדיקים יהווה שומר גרים יתום ואלמנה יעודד ודרך רשעים יעוות ימלוך יהווה לעולם אלוהיך ציון דור ודור הללויה ברוך יהווה לעולם ועתו מה נאמר אלוהינו אחרי זאת כי עזבנו מסוותיך חוטאנו עם אבותינו העווינו הרשענו חוטאנו ועווינו הרשענו ומרדנו וסור ממצוותיך וממשפטיך מה נדבר ומה נסתדק כי בחטאינו ובעוונות אבותינו ירושלים ועמך לחרפה לכל סביבותינו שבת משוש ליבנו נהפך לאבל מחולנו נופלה עטרת ראשנו אוינו לנו כי חטאנו על זה היה דומה ליבנו על אלה חושכו עינינו על הר ציון ששומעים שועלים הלכו בו ברוך יהווה לעולם אני קראתיך כי תענני אל התאזנך לי שמע אמרתי יהווה קראתיך חושה לי האזינה קולי בקורי לך תיקון תפילותי קדורת לפניך משאת כפיים מנחת קרב שיטו יהווה שומרו לפי נסרו על דל שפתוי אדוני שפתי תפתח ופי יגיד תהילותיך כי לא תחפוש זבח ואתנו עולו לא תרסה זבח האלוהים רוח נשברו לב נשבר ונדכה אלוהים לא תבזה היטיבה ברצונך על ציון תבנה חומות ירושלים אז תחפוש זבחי צדק עולו וחליל אז יעלו על מזבח עופרים וערבה לי יהווה מנחת יהודה וירושלים כי מעולם וכשנים קדמוניות ברוך יהווה לעולם הבוד יהווה משפחות עמים הבוד יהווה כבוד ועוז הבוד יהווה כבוד שמו שאו מנחו ובואו לחסרותו השתחוו ליהווה בהדרת קודש חילו מפונו כל הארץ כי מבשחק יערוך ליהווה ידמה ליהווה בפני אלים הבוד יהווה בני אלים הבוד יהווה כבוד ועוז הבוד יהווה כבוד שמו השתחוו ליהווה בהדרת קודש כבוד יהווה על המים אלא כבוד הרעים יהווה על מים רבים כבוד יהווה בכוח כבוד יהווה בהדר כבוד יהווה שובר ארוזים וישבר יהווה את ארזי הלבנון ויקדם כמו ערל לבנון וסריון כמו בן רמים
כל יהוה חוסב להבות אש, כל יהוה יחיל מדבר, יחיל יהוה מדבר קודש, כל יהוה יחולל איולות ויחשוף יערות וביכולו כולו אומר כבוד, יהוה למפול ישב וישב יהוה מלך לעולם, יהוה עוז לעמו ייתן, יהוה יברך את עמו בשלום. ברוך יהוה לעולם. הללויה. אודה יהוה בכל לבב, בסוד ישורים ועדה, גדולים מעשי יהוה דרושים לכל חפציהם, הודו הדר פעלו וספקותו עומדת לו עד, זכר עשו לנפלאותו, חנון ורחום יהוה, טרף נותן לרעהו, יזכור לעולם בריתו, כוח מעשו הגיד לעמו, נותת להם נחלת גויים, מעשה ידו אמת ומשפט, נאמנים כל פקודו, סמוכים לו עד לעולם, עשויים באמת ויושר, פדו שלח לעמו, סיוע לעולם בריתו, קדוש ונורא שמו, ראשית חוכמה יראת יהוה שכל טוב לכל עושיהם, תהילתו עומדת לו עד. ברוך יהוה לעולם. יהוה בציון גדול ורום הוא על כל העמים, ברוך יהוה אלוהי ישראל מהעולם ועד העולם, כי ישר דבר יהוה וכל מעשהו באמונו, ראש דברך אמת ולעולם כל משפט צדקך, עתו סיוויתו פקודך לשמור מאוד, גל עיני והביטו נפלאות מתורתך, טובתו ומיטיב למדני חוקך, טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף, ברוך אתה יהוה למדני חוקך, צדקותך צדק לעולם ותורתך אמת. ברוך אתה יהוה אלוהינו מלך העולם, על אשר חייתנו וקיימתנו והגעתנו בשלום לזמן הזה. אלה מועדי יהוה מקראי קודש, אשר תקראו אותו במועדם. אך ב15 יום לחודש השביעי באוספכם את תבואת האורץ, תחוגו את חג יהוה 7 ימים, ביום הראשון שבתון וביום השמיני שבתון, ולקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ הדר, כפות תמרים, וענף עץ ערבות, וערבי נחל, ושמחתם לפני יהוה אלוהיכם 7 ימים, וחגותם אותו חג ליהוה 7 ימים בשנה, חוקת עולם לדורותיכם בחודש השביעי תחוגו אותו. בסוכות ישבו 7 ימים, כל האזרח בישראל ישבו בסוכות, למען ידעו דורותיכם כי בסוכות הושבתי את בני ישראל בהוציא אותם מארץ מצרים, אני יהוה אלוהיכם. וידבר משה מועדי יהוה אל בני ישראל, 3 רגלים תחוג לי בשנה, וחג הקוצר ביקורי מעשיך אשר תזרע בשדה, וחג ההוסיף בצאת השנה באוספך מעשיך מן השדה, 3 פעמים בשנה יראה כל זכורך את פני האדון יהוה, וחג שבועות תעשה לך ביקורי קוצר חיטים, וחג ההוסיף תקופת השנה, 3 פעמים בשנה יראה כל זכורך את פני האדון יהוה אלוהי ישראל. כי יורש גויים מפניך, וירחבתי את גבולך, ולא יחמוד איש את ארצך בעלותך לראות את פני יהוה אלוהיך 3 פעמים בשנה. חג הסוכות תעשה לך 7 ימים, באוספך מגורנך ומקרבך, ושמחת בחגיך, אתה ובנך ובתך, ועבדך ואמתך, והלוי והגר והיתום והאלמנה אשר בשעריך. 7 ימים תחוג ליהוה אלוהיך במקום אשר יבחר יהוה, כי יברכך יהוה אלוהיך בכל תבואתך ובכל מעשי ידיך, והיית אך שמח. 3 פעמים בשנה יראה כל זכורך את פני יהוה אלוהיך במקום אשר יבחר, בחג המסות ובחג השבועות ובחג הסוכות, ולא יראה את פני יהוה ריקום.
איש כמתנת יודו, כברכת יהוה אלוהיך אשר נותן לך, ויסרנו יהוה לעשות את כל החוקים האלה, לראות את יהוה אלוהינו, לטוב לנו כל הימים, לחיותנו כהיום הזה. וסתקפות תהיה לנו, כי נשמור לעשות את כל המצווה הזאת, לפני יהוה אלוהינו כאשר סיוונו. אשירו ליהוה בחיי, אזמרו לאלוהי בעודי. אוהב יהוה שערי ציון מכל משכנות יעקב, נכבודות מדובר בך, עיר האלוהים סלע. אזכירה בבבל ליודעי, הנה פלשת וסור עם כוש זה יולד שום, ולציון יאמר איש ואיש יולד בה, והוא יכוננה העליון. יהוה יספור בכתוב עמים, זה יולד שום סלע, ושורים כחוללים, כל מעייני בך. ברוך יהוה לעולם. אלה אזכרו ואשפכו עלי נפשי, כי אעבור בסך אדודם עד בית אלוהים, בכל רינו ותודו המון חורג, וברוב עווננו ועוונות אבותינו, בית יהוה חורב ושומם, ומעיר אלוהינו מסורו לנוכרים ולזורים, ודרכי עולי רגלים שוממין, כאשר כתוב בקרינותינו, דרכי ציון הבילות, מבלי בואי מועד, כל שעוריה שוממין, כהניה נוחים, בתולותיה נורות והימר לו. אוי אריאל אריאל, קריאת חונו דוד, ספו שנה על שנה חוגים ינקופו, ועסיקותי לאריאל, והייתותן יואניו, והייתו לי כאריאל, וחניתי חדור עלייך, וסרתי עלייך מוסוב, וקרימותי עלייך מסורות, ושופלתם מארץ תדברי, ומעופר תשח אמרתך, והיו כאוב מארץ קולך, ומעופר אמרתך תספסף, ותקרם את דברך אשר דיברת על ידי נביאך, והיו ביום נאום אדוני יהוה, והבאתי השמש בצהריים, וחשכתי לאורס ביום אור, והפכתי חגיכם לאבל, וכל שיריכם לקרינו, והעליתי על כל מאזניים שק, ועל כל ראש כרחו, ושמתיהו כאבל יחיד, וחריתו כיום מור, והשפטי כל מסוסו, חגו חודשו ושבתו, וכל מועדו, קרא בו כל שמחו, גולו מסוס האורס, שובת משוש תופים, חודל שון עליזים, שובת משוש כינור, ויהי לאבל כינורי, ועוגובי לכל בוכים, שובת משוש ליבנו, נפח לאבל מחולנו, נופלו עדרת ראשנו, אוינו לנו כי חודנו, על זה הילדו ליבנו, על אלה חושכו עינינו, על הר ציון ששומם, שועלים הלכו בו. ואתו צדיק על כל הבוא עלינו, כי אמת עשיתו ואנחנו הרשונו, שוב מחרון אפיך, והנחם על רעו לרמך, שוב למען עבדיך, שבטי נחלותיך, השיבנו יהוה אליך ונשובו, חדש יומנו כקדם, וסלחתו לעווננו ולחטאתנו ונחלתנו. ברוך יהוה לעולם. למה אלוהים זנחתו לו נסח, יעשן אפיך בסמרתך, זכור עדותך, קונית קדם גאלתו שבט נחלתך, הר ציון זה שכנתו בו. הורים מפי עמך למשוד נסח, כל רע אויב בקודש, שורו שורריך בקרב מועדיך, שומעות אותם אותות.
יוודע כמביא למעלה בסבוך עץ קרדומות ועתו פיתוחי היחד בחשיל וחילופות יהלומון שילחו באש מקדושך לאורס חיללו משכן שמך אמרו וליבום ננום יחד שורפו כל מועדי אל באורס אותותינו לא ראינו אין עוד נביא ולא איתנו יודע עד מה עד מתי אלוהים יחרף שר ינאס אויב שמך לא נסח למה תושיב ידך וימינך מקרב חיקך עלה ואלוהים מלכי מקדם פועל ישועה בקרב האורס עטוף אורתו ועוזך היום שיברת ראשי תנינים על המים התורס אסתור ראשי ליותון תתננו מאכול לעם לשים עטו וקעתו מעיין ונחל עטו הובשתו נהרות עיתון לכל יום אף לכל לילה עטו הכין אותו מאור ושמש עטו הסבת כל גבולות אורס קיץ וחורף עטו יסרתום זכור זאת אויב חרף יהווה ועם נבול נייסו שמך אל תיתן לחיית נפש תורך חיית עניך אל תשכח לא נסח הבית לברית כי מלאו מחשקי ארץ נאות חמאס אל יושב דח נכלום עוני ואביון יעללו שמך ומה אלוהים רבע רבך זכור חרפתך מננבל כל היום אל תשכח כל זרעך שון קומך עולה תמיד הודינו לך אלוהים הודינו וקרוב שמך סיפרו נפלאותיך כי יקרח מועד אני משרים משפוט נמרי מרס וכל יושבהו אנוכי תיקנתי עמודי הסלע אמרתי להוללים אל תהולו ולרשעים אל תרימו קרן אל תרימו למרום קרניכם תדברו וסוואו עתק כי לא ממסע ממקרוב ולא ממדבר הורים כי אלוהים שופט זה ישפיל וזה יורים כי חוס ביד יהוה ויין חומר מלא מסך ויגר מזה אך שמוריה ימסו ישתו כל רשעי אורס ואני אגיד לעולם הזמרו לאלוהי יעקב וכל קרן ישועים אגדיה תרוממנו קרנו צדיק ברוך יהוה לעולם נודע ביהודה אלוהים בישראל גדול שמו ויהי בשלם סוכו ומעונתו בציון שמה שיבר רשפק רשת מרן וחרב ומלחמה סלע נאורתו אדיר מהרי טרף השתוללו אבירי לב נאמו שנתם ולא מוסו כל אנשי חיל ידיהם מגערתך אלוהי יעקב נרדם ורכב וסוס אתה נורתו ומי יעמוד לפניך מאז אפיך משמיים השמעתו דין ארץ יראו ושקרתו בקום למשפט אלוהים להושיע כל ענווי ארץ סלע כי חמת אדום תודקו שארית חיימו תחגור נדרו ושלמו ליהוה אלוהיכם כל סביבו יובילו שי למורה יבשר רוח נרידים נורא למלכי אורס ברוך יהוה לעולם שמחתי באומרים לי בית יהוה נלך עומדות היו רגלינו בשערייך ירושלים ירושלים הבנויה כעיר שחבר לה יחדו ששם עלו שבטים שבטי יעדות לישראל להודות לשם יהוה כי שמה ישבו כסאות למשפט כסאות לבית דוד שאלו שלום ירושלים ישליו אוהבייך יהי שלום בחילך, שלווה בארמנותייך, למען חי ורעי אדברונו שלום בך, למען בית יהוה אלוהינו הבקשה טוב לך. הושיענו יהוה אלוהינו וקבצנו מן הגויים, להודות לשם קודשך, להשתבח בתהילותיך, ברוך יהוה אלוהי ישראל מן עולם ועד עולם, הללויה. ברוך יהוה לעולם. תפילו למשה אישו אלוהים, אדוני מעונתו איתו לנו בדור ודור. בטרם הורים יולדו ותחולל ארץ ותבל, ומעולם עד עולם התואל. תושב אנוש עד דקו, ותאמר שובה בני אדם, כי 1,000 שנים בעיניך כיום אתמול, כי עבור ואשמרו בלילה. זרם תום שינו יהיו, בבוקר כחוסר יחלוף, בבוקר יסיס וחלף, לקרב ימלא ויבש.
כי חולינו באפיך ובחמותיך נבהלנו, שוטו עוונותינו לנגדך, עלומנו למאור פניך, כי כל ימינו פנו בעברתך, קילינו שוננו כמוך, ימי שנותינו בהם 70 שנה, והם בגברו 80 שנה, ורבם עמאוון כרוז חיש ונעופה. מי יודע עוז אפיך, וחירתך עברתך, למנות ימינו כי נודע, ונביא לבוא חוכמה, שובו יהווה עד מתי, והנחם על עבדיך. שמחנו כי מרתעי ניתנו, שנות ראינו רעה, ירואה עבדיך פעליך ועדרך על בניהם. והינו עם אדוני אלוהינו עלינו, ומעשה ידינו כוננו עלינו, ומעשה ידינו כוננהו. ברוך יהוה לעולם. אל תנאס למען שמך, אל תנבל כיסא כבודך, זכור אל תופר בריתך איתנו. זכור יהוה מאוילנו, הביטו וראה חרפותנו. הבית משמיים וראה מזוות קודשך ותפארתך, איה כהנתך וגבורתך, עמו מעיך ורחמך אלי תפקו. כי אתה אבינו, כי אברהם לא ידענו וישראל לא יכירנו, אתה יהוה אבינו גואלנו מעולם שמך, ועתה יהוה אבינו אתה, אנחנו חומר ואתה יוסרנו ומעשה ידיך כולנו. אל תכסוף יהוה עד מאוד, ואל תזכור עוון, הנבטנו עמך כולנו. ערי קודשך היו מדבר, ציון מדבר היותו ירושלים שממה. בית קודשנו ותפארתנו, אשר אלו חורבותינו היה לשרפת אש, וכל מחמדנו היה לחורבו. על אלה תתאפק יהוה, תחשה ותעננו עד מאוד. ברוך יהוה לעולם. ותשועה צדיקים יהוה מעוזם בעשרו, ויעזרם יהוה ויפלתם, יפלתם מרשעים ויושיעם כי חסו בו. ביהוה יסתפקו ויתהללו כל זרע ישראל, ואתה קדוש יושב תהילות ישראל. פרוס ענן למסך ואש להאיר לילה, צהלי ורוני יושב בציון, כגולות בקרבך קדוש ישראל. גואלנו יהוה צבאות שמו קדוש ישראל. אורורה באו לכו עולמים, יחסה בסתר כנופך סלו, וישמחו כל חוסבוך לעולם ירננו ותוסך עולמו, ויעלסו בך אוהבי שמך, יודו שמך גדול ונורא קדוש הוא. קדוש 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 יהוה צבאות, מלך כל הארץ כבודו. ביום ההוא אקרים את סוכת דוד הנופלת, וחדרתי את פרסינו הריסותיו אקרים, ובניתיה כימי עולם, כי בנו יהוה ציון נראה בכבודו. ברוך כבוד יהוה ממקומו, כי חלק יהוה עמו יעקב חבן נחלתו, שמעילה יעקב וישראל מקוראי, אני ראשון אף אני אחרון, שמע ישראל יהוה אלוהינו יהוה אחד, אחד אלוהינו גדול אדוננו, קדוש ונורא שמו לעולם ועד. ואהבת את יהוה אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מסורך היום על לבביך, ושנתתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך,
וכשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, והיה אם שמועד תשמעו אל מצוותי אשר אנוכי מצווה אתכם היום לאהבו את יהוה אלוהיכם ולעבדו בכל לבבכם ובכל נפשכם, ונתתי מטר ארצכם בעיתו יורה ומלקוש, ואספתו לרניך ותירושך ויסורך, ונתתי עשב בשדך לבהמתך ואכלתו ושבעתו. ישמרו לכם פן יפתה לבבכם, וסרתם ועבדתם אלוהים אחרים והשתחוויתם להם. וחרה אף יהווה בכם, ועוצר את השמיים ולא יהיה מטר, והאדמה לא תיתן יבולה, ועבדתם מהרה מעל הארץ הטובה אשר יהווה נותן לכם. ושמתם את דברי אלה על לבבכם ועל נפשכם, וקשרתם אותם לאות על ידכם, והיו לטוטפות בין עיניכם. ולימדתם אותם מביניכם לדבר בם בשבתך בביתך ולכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, למען ירבו ימיכם וימי בניכם על האדמה אשר נשבע יהוה לאבותיכם לא תהיה להם כימי השמיים על הארץ. ויאמר יהוה אל משה לאמור, דבר על בני ישראל ואמרתו עליהם, ועשו להם סיסית על כנפי רגליהם לדורותם, ונתנו על סיסית הכנף בדד תכלת. והיה לכם לסיסית וראיתם אותו, וזכרתם מקום מצוות יהוה ועשיתם אותם, ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם, למען תזכרו ועשיתם מקום מצוותי והייתם קדושים לאלוהיכם. אני יהוה אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים. אני יהוה אלוהיכם. יהוה אלוהינו אל אחד אמת, ותורתו התמימה אמת, והר מויה, הר מנוחה, הר נחלה, הר בחירה, הר שכינה אמת, ומקדושו בית התפילה אמת, ונביאו אמת, ומקראי קודש אמת, ומועדו אמת, וחג הסוכות 7 ימים אמת, ומצוותו וחוקותו ועדותו ומשפטו וכל דברו אמת. ויהוה אלוהים אמת, הוא אלוהים חיים ומלך עולם, מכסתו תרעש האורץ, ולא יכילו רועים זעמו. ואל תעשה מפי דבר אמת עד מאוד, כי למשפטך יכולתי. והיה יהוה למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה יהוה אחד ושמו אחד, ימלוך יהוה לעולם, אלוהיך ציון לדור ודור, הללויה. מלכותך מלכות כל העולמים, וממשלתך בכל דור ודור, כי ליהוה המלוכה ומושל בגויים. יהוה מלך, יהוה מולך, יהוה ימלוך לעולם ועד. ברוך יהוה לעולם. הושע יהוה את עמך, את שארית ישראל, הושיע את עמך, וברך את נחלתך, ורעים ונשם עד עולם. ברוך יהוה לעולם. יודוך יהוה כל מעשיך, וחסידיך יברכוך. ברוך אתה יהוה וברוך שמך, אלוהי ישראל אבינו, מעולם ועד עולם. לך יהוה גדולה וגבורה, והתפארת והנצח וההוד, ככל בשמיים ובארץ. לך יהוה הממלכה והמנשא לכל ראש, והעושר והכבוד מלפניך, ואתה מושל בכל, ובידך כוח וגבורה, ובידך לרדל ולחזק כל הכל. ועתה אלוהינו מודים אנחנו לך, ומהללים לשם תפארתך, ואנחנו נברך יה מעתה ועד עולם, הללויה. ברוך יהוה לעולם.
יהי ליבי תומים בחוקריך למען לא אבוש. יהי אלוהינו עמנו כאשר היה עם אבותינו, אל יעזבנו ואל יתשנו, להטות לבבינו אלוהו, ללכת בכל דרכו ולשמור מצוותו וחוקו ומשפטו אשר עשיו את אבותינו. ויהיו דברי אלה אשר התחננתי לפני יהוה קרובים אל יהוה אלוהינו יומם ולילה, לעשות משפט עבדו ומשפט עמו ישראל דבר יום ביומו, למען דעת כל עמי הארץ, כי יהוה הוא האלוהים אין עוד. יהוה הוא האלוהים, יהוה הוא האלוהים, כי יהוה הוא האלוהים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת אין עוד. הוא יהוה אלוהינו בכל הארץ משפטו. ברוך יהוה לעולם. לאדוני אלוהינו הרחמים והסליחות, כי מורנו בו. כי לא על צדקותינו אנחנו מפילים תחנוננו לפניך, כי על רחמיך הרבים. אדוני שמעו, אדוני סלחו, אדוני הקשיבו ועשה אל תאחר, למענך אלוהי, כי שמך נקרא על עירך ועל עמך. שוב מי חרון אפיך, והנחם על רעה לעמך. שוב למען עבדיך, שבטי נחלתך. השיבנו יהוה אליך ונשובה, חדש יומנו כקדם. וסלחתו לעווננו ולחטאתנו ונחלתנו. ברוך יהוה לעולם. חזקו ויאמץ לבבכם כל המייחלים ליהוה, ואתם חזקו ואל ירפו ידיכם, כי יש שכר לפעולתכם. בוני ירושלים יהוה. נדחי ישראל יכנס, בורני שפתיים, שלום שלום לרחוק ולקרוב, אומר יהוה ורפאותיהו, המשל והפך לעמו, עושה שלום במרומו. יהוה עוז לעמו ייתן, יהוה יברך את עמו בשלום. ברוך יהוה לעולם. תקבל תפילתי, תקבל תפילתי, חזק. חג אסיף שמח וחג סוכות מבורך עליי. חג סוכות מבורך ושמח, חג אסיף שמח ומבורך לרוב רובם של בני מקרא ונלוויהם ודומיהם ונספחיהם עליי ועל רוב רובו של בית ישראל. חג אסיף שמח, חג סוכות מבורך עליי ועליכם. ישראל נושעה בי ותשו עד עולמים, לא תבושו ולא תקלמו עד עולמי עד. ברוך יהוה לעולם. ברוך שמך אלוהי האלוהים ואדוני האדונים, אתה הסרתני ברחמיך הרבים, ונפחת בי נשמו, ונתת לי חוכמה ודעת לספר גבורותיך ולשורר נפלאותיך, כי אתה הוא בורא ויופר כל נשמות, מפרנס מחכה לכל, ממיט במשפט, מחייב בחסד ורחמים רבים אתה. וכל זמן שהנשמה בקרבי חייב אני להודות לשם קודשך, להשתבח בתהילותיך. אתה הוא יהוה לבדך מלך מעולד ברוב תשבחות ותהילות, משבח ומקודש בעליונים ובתחתונים אתה. אם לא מסרתי חן בעיניך, קבל תחינותי ועשה וקרשותי ואל תבזען אותי, אל תחלימני ואל תסתיר פניך ממני, כי סר לי מהר ענני. איני עוול אתה יהוה צבאות, איני מבלעדיך ואין מעל נפשי זולתך, כי בעל הגאולה הוא הגבורתו, ובידך כוח וגבורו, ובידך לרדל ולחזק לכל. שמע יהוה וחונני, יהוה היה עוזר לי, עזרי מעם יהוה עושה שמיים וארץ. יהינו לרצון הרעיון ליבי ואמרי פי לפניך, יהוה סורי ורע לי. ברוך יהוה קונה שמיים וארץ וברוך שמו לדורי דורים. ברוך יהוה צבאות מלך ישרון ורע לו, ברוך שמו לנסח נסחים.